Thank you.
55 לסיום הרבע הראשון, שתי הקבוצות עדיין עם אותה חמישייה שפתחה את הערב. שוב הולכים לסקוט, עוצר, מנסה להחזיר לדואל, עוזר איזשהו לסקוט. הנה דואל עם זריקה ראשונה מחוץ לקשת, היא הולכת החוצה, טוקוטו. שריקה הגיעה מאוד מוכן, יש לו טוקוטו בחוץ. דל זיברשטיין כבר מוציא אוויר, לא הפתיחה שהקביצה שלו ציפתה לה. בן צבי בן זה למנקו, עוברת גוט, עוצר מחצי מרחק, קצת נהדה שלו, יש לו 4 נקודות ורק ביתרון 5. ויגינטון בן אבל שנסיונה צריכה להיות מהר לאחור, אלעד כבר בהתקפה. 4 איבודי כדור יש לנסיונה. אם זה סקוט הוא תופס אותו, נראה שלישית קבוצתית לחובתה של נסיונה, ראשונה של גוט. דויל עובר את החשיבה מסקוט, שם את רייס על הגב, דויל מקפיץ את זה לסקוט. איזה מהלך, ניוטון דויל משתמש בגוף שלו. לסקוט נהנה שוב, יש לו כבר 6 נקודות, אילת בפלוס 7. טוקוטו עכשיו רייס עובר את קארטר בחילוב, לוקח את הזריקה עליו, לא בכיוון. נסיונה לא משחקת ביחד עד כה, ומגיע פס, מגיעים החילופים הראשונים, לימונד וטל דן למגרש. ויגינטון יורד, נראה מי יורד יחד איתו. עדיין לא עשתה חילוף במשחק הזה. מי שיורד הוא אוליבר, הולכת נס ציונה להרכב בעצם עם טל דן או טוקוטו בחמש, תבחרו אתם. בואו נראה את סקוט מחצי מרחק, זה מקפט בחוצה, טוקוטו מוריד את הריבאונד, נס ציונה מנסה לרוץ, טוקוטו ינסה לעשות את זה לבד, וזה בדיוק מה שהוא עושה. ג'יפי טוקוטו, איזה יורו סטפ, מהלך שלמדנו להכיר ממנו. יש לו כבר 4 נקודות לטוקוטו מתוך 7. אתם היום מוזמנים לבחור את השחקן המצטיין במשחק, שיבחרו את המילה מצטיין ואת הבחירה שלכם, פייסבוק מסנג'ר של ערוץ הספורט, תוכלו לזכות בשובר למגוון רשתות. טוקוטו משלים במהלך של 3, בצד השני ג'ורדן קרוליין לראשונה על המגרש, מספר 25, גארד פורד בין ה-24, 2 מטרים בסנטימטר, שיחק ככה עם אוליבר במכללת נבדה. אוליבר עכשיו על הספסל,
כהן. בן צבי. מנקו. משתחרר לשלושה. וגם תופר אותו. מנקו, שבע נקודות. משחק ההכנה נגד באר שבע הוא היה חלש מאוד. עצבני מאוד. זה היה לפני 12 יום, זה כבר אף עם מנקו אחר. לימונד. טל דן בפיק אנד רול. נותן את זה לטוקוטו. שוב, עם החדירה על דויל. ג'י-פי טוקוטו משאיר את נס ציונה במשחק. לבד בינתיים, יש לו שבע מתוך העשר. בן צבי. עכשיו יש עבירה של דן. על סקוט. קבוצתית של נס ציונה, מהעבירה הבאה, אילת תלך לקו העונשין. חילופים בשתי הקבוצות, נורון רואינה. סנטר נבחרת העתודה שזכתה בזהב לפני שנתיים, הגיע מהליגה הלאומית מצד אחד, בצד השני ליאור קררה, סבל מפציעה או מלא מעט פציעות, גם לפני פגרת הקורונה, הוא חוזר. קרוליין, בן צבי, דויל, עובדת החסימה מרואינה שמתגלגל פנימה, סוף שעון לאלעד, קרוליין לוקח את זה מהפינה, וקודם. אולי רות נשאר שם על הפרקט, קיבל מכה בראש. ביתרון 8-3 דקות לסיום הרבע הראשון, טוקוטו לקררה, עכשיו דן גוט 4 שניות ראשון הזריקות, גוט נתקע בלי כדרור. הרבה הזו של מיקו נותנת מתנה לנס ציונה בצורה של המשך ההתקפה. עכשיו דן. זה לגוט. לימונד. דן לוקח את זה לסל, וסיים שתי נקודות, ממש על הבאזר. בן צבי. קרוליין. עוד שלושה של מנקו. הפעם, קוטו על הכדור החוזר, יוצא איתו קדימה, טל דן, נתקל שם במילטון דוין, לא שם לב, קרוליין, זה זמן לדן. קליל. קרוליין עם 5 נקודות מהספסל, קטן השני קררה עם שלושה מהירה במעבר. ציונה במינוס 5, בוא נראה מה יש לדוי לתרום למאבק הזה. שלושה שלו בורחת החוצה. מנקו נותן התקפה נוספת. דוי עכשיו הולך פנימה. עבירה על רואינה. עבירה הזו של גולן גוט. עבירה שנייה. זה אומר שרייבון טרייס יחזור. על חשבונו של... גם עידו דודי. נכנס להופעת הבכורה שלו בליגת העל. דודי אחרי עונה מצוינת בליגה הלאומית במכבי הוד השרון. קבל הזדמנות פה. דקות אמיתיות. אתם מוזמנים בינתיים להמשיך לקרוא לשחקן המצטיין. שלחו איתנו לשחקן ואת בחירתכם לפייסבוק של ערוץ הספורט במסנג'ר. תוכלו לזכות בשובר. פועל אלעד ממשיכה לשלב שחקנים שהיו פה בליגה הלאומית, מספר 5, ג'מריאן, הגיע מחבל מודיעין, עליה הצטרף באמצע העונה, היה גם בהפועל חיפה וכמה קדנציות, עכשיו טוקוטו, שעבר נותן לו את הכדור הזה,
קוטו. קבל שתי זריקות מקו העונשין. הקלה המוביל עד כה של נס ציונה עם 7 נקודות. ג'יי פיטו קוטו. 3 כדורים חוזרים. פעם שנייה שהוא עומד על הקו. נקו מסביר כמה דברים לדוידי. פערים בין הליגה הלאומית לליגת העל, בטח ברמת ההגנה הקבוצתית, הם פערים לא מבוטלים. ממש שהשחקנים האלה יצטרכו ללמוד. קוטו עם 3-3 מהקו, 3-9 נקודות. שילוב באילת, דואל יורד, פנצמי נכנס, אבי בן שימול עד כה לא עלה, מה שגורם לך, גורם לנו לחשוב שהוא גם לא יעלה במשחק הזה. סובל מבעיית גב, אבי בן שימול, חיוך יש לו, אבל לפחות כרגע לא רואים אותו על הפרקט, וגם בנצלי כבר חזר פעם שנייה, אבל במונח על הכתפיים של זיו בנצלי. רואינה, קרוליין. יאנג מנסה להשתחרר, רואינה עם החסימה, מקבל את זה, רואינה, עברה, עוצר אותו בעברה. רואינה יעמוד שוב על הקו אחרי שקלה את שתי הזריקות קודם לכן. רואינה לא קלה עונשין גדול מורן רואינה, ולפחות בינתיים פותח את המשחק הזה טוב עד הזריקה הזו. טוקוטו עם עוד כדור חוזר, מוציא אותו ללימונד. דקה בעשר שניות לסיום הרבע הראשון. שם עבירה על טוקוטו של קרוליין. טוקוטו ובן צבי מחליפים ברכות. קוטו יעמוד על הקו שוב. זיו בן צבי עם עבירה שנייה. מה שאמור לגרום לאלפסי לחשוב איך הוא מתזמן את הדקות של בן צבי נוכח מה שמסתמנת כבעיית עבירות שלו. כל עוד בן שימול לא ישחק. קוטו עם החלטה הראשונה שלו מהקו. מה שאנחנו הולכים לראות זה את רזיאל חיון, זה הפתרון, תכף הוא יעלה. קוטו עם 1-2, מגיע ל-10 נקודות. בוא נראה עדיין את חיון, ואנחנו רואים את רובין פיצ'ון. חיון רק התקרב לעמדת המחליפים, אולי יעשו חילופי הגנה התקפה אם יוכלו על בן צבי. עדיין. דקה האחרונה של כדורסל ברבע הזה. בן צבי מחפש שחקן פנוי, מוצא את רואינה על פיצ'ון. יאנג בפינה. יאנג מחזיר את זה לרואינה. יופי של כדור של דבר יאנג. ורואינה עם דקות טובות מאוד בפתיחה. יש לו כבר 5 נקודות. 40 שניות. בסוף הרבע הזה לימונד. מוציא את העבירה מרואינה. עבירה הראשונה שלו. מחתיר, הזריקה הראשונה, כדור שני שלו. עד בפלוס 6. בן צבי. שוב רואינה מגיע לפיק אנד רול ומתגלגל פנימה. לא מקבל את זה טוב, במקרה הזה בן צבי עם האיבוד. ציונה רצה לימונד, אף בדוידי, שומר את הכדור אצלו. מוציא את זה החוצה לקררה, שלא רוצה לזרוק. כדי לא לתת יותר מדי זמן לאילת בהתקפה האחרונה.
עדיף להעביר את זה לרייס. עדיין לא הותיר חותם על המשחק הזה לבוטה רייס. סוף שעון, רייס נפגע, נותן לפיצ'ון קררה על הבאזר. חזק מדי, לימונד עם הריבון, יש לו זמן לזרוק, ולא יקלע. האם יש עבירה של דודי? לא. הרבע הראשון מסתיים, אילת עם 25, נס ציונה עם 19, כמה עוד וחוזר. עם ג'מר יאנג ועם דבון סקוט מתחת לסל, זו החמישייה של אלפסי. הצד השני לימונד עם קררה, רייס, טלדן ופיצ'ו. סקוט מחצי מרחק, יד רכה. יופי של שחקן דבון סקוט. הוא כבר עם 8. לימונד, תן את זה לדן. קררה, רייס מנסה להשתחרר, לא מצליח. לימונד דווקא כן. לימונד מול מנקו, כדי לבדוק מהתקופה שלהם בהפועל תל אביב. לימונד מפתיע את הג'אמפ. דואר, חיית גוף יפה, יש עבירה של לימונד. אוליבר וטוקוטו, גם ויגינטון, ממתינים לתורם. גוט. ועידן אלבר, שהוא בעצם השחקן היחיד שעוד יכול לשחק מבין הסיריה. עכשיו, שחקנים צעירים. קרוליין פנוי, תחתית השלושה הזו. הרבה מזל כאלה נסויאנה שנותן את קרוליין. מבט טוב מדי. עכשיו טלדן, תחתית, עוד עליה. אילת רצה עם 5-3. קרוליין למנקו. לסקוט, נותן את זה יפה מאוד ליאן, נמצא שם על ידי קררה בלי עבירה. כדור הזה ללימונד קצת חזק מדי, הוא מוצא להגיע אליו, מתחילים מחדש דרך רייס. עכשיו דן, לאט לאט, ככה הוא אוהב את זה. 4 נקודות לטל דן. סקוט. כבר אני בורח בדלת האחורית. על פיצ'ון, קרוליין, אחד קשה וטוב. לימונד, נותן את זה לדן, יש עבירה, גבול הבלתי ספורטיבית. בכל מקרה, טל דן מקבל שתי זריקות מקו העונשין. אבי מנקו, גם הוא עם שתי עבירות, כמו דויל, כמו בן צבי. טלדן, על הקו. הנה דבר שלא השתנה בפגרת הקורונה. רק שבמשחק האימון היה 6-6. אבל בליגה, כרגע סיפור. 1-2. דואל מחליק שם. ולאט לאט להתקפה במתיים החדור בידיים של קרוליין לשלשה, קצת מהירה מדי. לימונד יוצא עם זה. טלדן. עכשיו קררה. שוב דן. מעביר את זה לרייס. שוב לימונד. דן פנוי, ייקח את הזריקה מחוץ לקשר. זריקה טובה שלו, לא נכנסת. פיצ'ו נועל שם. יש נגיעת רגל של סקוט. הוא יישאר. של נס ציונה. רייס. רייס מרחוק. רייס פוגע. ברוכים השבים לבונטה רייס עם הנקודות הראשונות שלו במשחק, מוריד את הפיגור של נס ציונה ל-4 בלבד. עכשיו דויל פנימה לסקוט על פיצ'ו, מסתובב סקוט קצר, בן קרטר שחוזר לוקח את הכדור הזה. עכשיו קרטר מחצי משחק זה הטווח שלו, אז זריקה לא טובה במקרה הזה. מנקו על הריבו עם הקרש. ציונה לא סוגרת.
לימונד. עובר מצוין את יאן. עוברה של ג'אמר יאן. כבר לא ילד הבחור, בן 33. היה כמעט בכל מדינה באירופה, כולל בכמה קבוצות גדולות. הגיע כמחליף בחבל מודיעין ונשאר בגלל השיפור שהקבוצה הזו עברה בתקופה שלו. קצת בעיות משמעת בימיו בהפועל חיפה. מקבל הזדמנות באלעד כי נשאר כבר בישראל. אימונת מדייק בסריקה הראשונה. כדור שני שלו, גם בפנים, 31-27. שבע דקות לסיום הרבע השני. ציונה עם 13 זריקות עונשין ב-13 דקות. דואל, עכשיו מנקו. סקוט מבקש את זה, גם מתערב. מק חוטף. סקוט הקררה, הקררה שם גוף מצוין. קרטר, סוף שעון. קרטר זורק את זה ומחתיף. אבל הכדור נופל לידיים של מנקו. עד שנס ציונה כבר מצליחה לעצור. שוב הכדור בידיים של אלעד. דויאל, היה יפה, מילטון, דויאל, איזה שמונה בכדור! עכשיו רייס, מסתובב ועושה עוד שתיים. רייס יש חמש, כולן הגיעו ברבע השני. קרטר, מנקו. סקוט. תהיה את זה למנקו, זיר לסקוט, הוא לוקח סקוט לקשת, יש עבירה של פיצ'ון. הולך זילברשטיין עם הרכב הזה של פיצ'ון וטל דן, לא מעט דקות. בן צבי חוזר, עם שתי העבירות שלו. הוציא לדואל, תראו מאיזה טווח הוא זורק. עוד כדור חוזר בהתקפה, חמישי לדעתי בשלוש ההתקפות האחרונות של אלעד. דואל, מה זה? הוא מחטיא את הריח. איזה נתיב פנוי הוא קיבל, אבל שוב טל דן מאבד, ודואל על קררה, ואי אפשר לתת כל כך הרבה הזדמנויות לקבוצת כדורסל. בסוף זה יהפוך לנקודות, כמו שמוכיח מילטון דואל. אייס, טל דן, לימונד, מוריד את זה לדן, עוד כדור לפיצ'ון, יופי של הקמה של נס ציונה. בחלק ההתקפי זה עובד בסדר בדקות האחרונות, בהגנה קצת פחות. עידו דודי יחזור בצד של אלעד, במקומו של דואל. בצד השני אני חושב שראינו את אוליבר שוב על המגרש, כן כן. נהיה לראות האם נסיונה יכולה להכניס את זה למשחק ההתקפה, מה שלא קרה קודם. טל דן, זה שיורד לנוח עם חמש הנקודות שלו. דודי. בן צבי. דודי מחכה בפינה, לא מקבל. חמש שניות. בן צבי ייקח את זה לבד. רגעה קצרה. סוף סוף ריבון הגנה בידיים של רייס. עכשיו לימונד יסיים את זה בשמאל בצורה מושלמת. היתרון של אלעד מצטמק לו בשתיים בלבד. זה אומר שאריק אלפסי ייקח פסק זמן.
34-38 לסיום הרבע השני. אילת ביתרון, 35-33. דודי, מנקו ובן צבי. נהל את המשחק של אילת. קארטר וסקוט, משלימים את החמישייה. בן צבי נדחף על ידי לימונד. שלישית קבוצתי. השנייה של לימונד. סקוט עושה את זה למנקו. תודה רבה גיל, אתם מצטרפים אלינו. 4 דקות ברבע לסיום הרבע השני. 35-33 לזכותה של אילת, רק 35-33 יש להגיד. ציונה בסוג של קאמבק. עכשיו אילת באזורית 2-3, רייס, 6 שניות הראשון הזריקות, פיצ'ון ייקח את זה, פיצ'ון קצת נתקע, מסתובב עם הוו, מחתי, בן צבי, נימה לסקוט, על פיצ'ון, יש עבירה של רביב פיצ'ון, עבירה רביעית קבוצתית, עדיין אין זריקות. דבון סקוט יש 8 נקודות, הקלה השני בטבעו אחרי מנקו. ואילת, הנה טוקוטו חוזר. גם קארוליין, קומה של מנקו בצד השני. טוקוטו עם 10 נקודות. מוביל את קלעי נס ציונה. בן צבי. סקוט. אילת לוחץ על בן צבי. בעצם יצליח לקבל את הכדור, מוציא לדודי בפינה. חזק מדי. והדריכה על הקו של רייס. עידו דודי, אם ירצה לשחק בליגת העל, יהיה חייב לשים את השלשות הללו. עכשיו הוא מכניס את הכדור לסקוט. סקוט לוקח את אוליבר ונחסם. אחד מסימני העיקר של אוליבר, החסימות הללו. קארטר מסתובב, קצר, טוקוטו על הריבאונד. שוב נס ציונה יוצאת קדימה. אז טוקוטו נתקע קצת עם הרגליים. ציונה מתקשה מאוד בריבאונד ההגנה. יש לה גם שבעה עיבודי כדור. ב-17 דקות, זה בסדר, זה סביר. יותר מדי הזדמנויות שניות מקבלת אילת כאן. לא תמיד היא מנצלת אותן, אבל מקבלת. בן צבי. עכשיו סקוט. דודי מול קרר. הולך נמלא קארוליין. הוא גדול וחזק, ג'ורדן קארוליין. סוף שעון לאלעד. בן צבי חייב לקחת את זה בשנייה האחרונה. לקפץ החוצה. קרר עם הריבה. שולח את רייס. אם הולד נמתין לכדור, רייס ייקח את זה לבד במעבר. לא קולע. יש לו את הריבון של עצמו. עוד הזדמנות, קררה לטוקוטו. שוב ניסיון של רייס, הפעם מהפינה השנייה. גם הוא לא עולה טוב. קמרון אוליבר עם 0 נקודות, ובלי שום מעורבות למשחק ההתקפה של נס ציונה. אולי עכשיו. שוב רייס. טוקוטו, קררה בפינה. ייקח את השלשה, ויקלע, ויעלה את נס ציונה ליתרון, 36-35, שלשה שנייה של ליאור קררה. קארטר. נותן לדודי, עכשיו בן צבי, נותנים לו את המבט הפנוי, אבל הוא מחטיף, עוד ריבה הצלחה של קארטר, אף להשלטים, נותן את זה לסקוט. כמה הפתעות מתחת עשה לאילת. טוקוטו רץ עם זה, נותן ללימונד בדיוק בזמן הנכון. חיכה לרגע שבו הסתכלו עליו. טוקוטו עם האסיסט השני שלו. קצת 9-0 בארבע הדקות האחרונות. יותר מהשאריתה של נס ציונה מרשימה, מדובר בבצורת של אילת. קארוליין לקארטר. בן צבי. דקה וחצי לסיום הרבע, 5 שניות ראשון הזריקות,
קרולין חייב לקחת את זה כי אין לו זמן. הוא עושה את זה יפה, ג'ורדן קרולין. שלשה שנייה שלו במשחק, 10 נקודות. לימונד מחזיר? לא. ריבאונד קארטר. קארטר כבר עם 7 כדורים חוזרים. בן צבי עובר את לימונד על הקו, הוריד את זה לדודי. ואומנם הכדור לא נכנס, זהו סל השדה הראשון של עידו דודי בליגת העל. אז מברוק לדודי. פסק זמן כאן, אנחנו רוצים להזכיר לכם את החידה שלנו. מי מדורג גבוה יותר ברשימת קלעי כל הזמנים? התשובות נמצאים על המרקע. אתם מזמנים לשלוח את המילה חידה ואת תשובתכם לפייסבוק של האוסף ספורט במסנג'ר. תוכלו לזכות בשובר למגוון השדה. ארבעים אלת, 38 נס ציונה, דקה וחמש שניות. לסיום, הרבע השני. ויגינטון חוזר אחרי הרבה מאוד דקות על הספסל, ומיד הוא מאבד את זה לדויל. קרוליין, נוקח את לימונד לסל. דודי, חדירה נוספת של דודי בשמאל, יופי של מהלך, לא דודי. ארבע נקודות רצופות של דודי. 42-38, ועכשיו הוא שם את הלחץ על ויגינטון. נותנים את זה ללימונד. טוקוטו. ויגינטון. לימונד עם החדירה פנימה, אין עזרה, ולימונד מוצא את החור בדרך לנקודה התשיעית שלו. כדור האחרון אבל יהיה של אילת עם מילטון דויל. ביתרון 2. דואל מוריד שעון. דודי מגיע לחסימה. דואל לא מתחיל, הוא פשוט ייקח את זה מכאן. זה היה ברור. זה הרבול. יש פסק זמן, כי נותרה עוד שנייה ושתי עשיריות, אז אנחנו חוזרים בינתיים לנהריה. שנייה ושתי עשיריות זה הזמן שנותר.
לנס ציונה, טוקוטו יכניס את זה, ויגינטון ולימונת ממתינים לכדור. רוזה יוצא קדימה, לאוליבר מחצי מגרש. לא זרק כל המחצית, דווקא את זה הוא צריך לקלוע. אז לא, מחצית הזונה מסתיימת, 42 אלעד, 4 נקודות. אוליבר וויגינטון קלו ביחד 40 נקודות במשחק ההכנה נגד ראשון לציון. עד כה לא קיימים. בוא נראה איך ייפתח הרבע הזה. גולן גוט, גם הוא די אלמוני במחצית הראשונה. ויגינטון. חייבים על אוליבר שמסתובב, ועדיין לא מצליח לעשות את הנקודות הראשונות שלו. אנחנו מצרפים בינינו גם את סופי 5 פלוס עכשיו. 42-40, לאלת. פתיחת רבע שלישי, בן צבי, מנקו, דויל, קארטר וסקוט בחמישייה האלתית. אותן חמישיות שפתחו את המשחק, פתחות גם את הרבע הזה. בן צבי, פינה לדויל, פנר. ריסטון דויל, מקבל כידית נחמדה מחוץ לקשת, למרות שזו השלושה הראשונה שלו. גוט רוצה להחזיר. לא. ריבאונד, קארטר. עכשיו בן צבי. מוביל התקפה נוספת של אלעד. סקוט, אל טוקוטו. סקוט ביד שמאל. מאוד חכם. משחק יפה בפוסט. רבן סקוט עם 10 נקודות, ואלעד פותחת את הרבע הזה ב-5-0 מהיר. ראית ארון 7. מילטון דואל עם עבירה שלישית בצד של אלעת. פסי מיד, פונה לספסל, מכניס את דודי. דודי שסיים את המחצית הראשונה עם 4 נקודות. לקי מחליף ראשון, חשבונו של דואל. רייס. חצי מרחק, לא בכיוון בכלל. מפריח למונטה רייס. שתיים נשבע מהשדה, 5 נקודות בלבד. רייס קלה 26 נגד ראשון לציון, אבל בינתיים בכל מה שנוגע לתפוקה התקפית של הזרים, חוץ מטוקוטו, מעט מאוד בנס ציון. בן צבי. בן צבי מחזיק את זה אצלו, הוציא לקארטר שממשיך עם התנועה. נחסם בעבירה של אוליבר, עוד לפני כן הייתה עבירה, הוא נחסם יצר בחסימה של אוליבר, הייתה עבירה עוד קודם לכן אבל בן קארטר יקבל שתי זריקות מקו העונשין. בן 25 קארטר, 2 מטרים ו-3 סנטימטרים, עונה טובה מאוד בהפועל הפולה שהתדרדרה לקראת סיומה יחד עם הפציעה של קארטר. בעקבות כך גם לא קיבלה את המקום בליגת העל. אותו הרוויחו הרצליה והפועל חיפה. אולי. שתיים שתיים. אלעד פותחת את הרבע הזה. 7-0. גוט בינתיים עושה את העבירה השלישית שלו. טוקוטו ייקח את זה פנימה. אף אחד לא עוצר אותו בפרקוסה, לבדר את הנקודות הראשונות של נס ציונה ברבע השלישי. טוקוטו עם 12. בן צבי, נותן את זה יפה מאוד לקארטר. בבקשה. ויגינטון מוליך את המתפרצת לרייס. מעביר את זה לגוט. לא לוקח את הזריקה גוט. עוד מסירה לטוקוטו, עוד אחת לרייס בפינה. סוף כבר נראית כמו התקפה הרבה יותר טובה מהצד של נס ציונה. רייס לא מכריח, חיכה לרגע הנכון. עכשיו עבירה של קארטר, עבירה תוקף בחסימה. אז כאן 49-45, אנחנו רוצים לחזור לנערי, הגיל אנחנו איתך. ויגינטון, טוקוטו, עכשיו גוט. קוטו על קארטר, נותן את זה לרייס. עוזר לטוקוטו,
סוף שעון, גוט עם תנועה מצוינת. וטוקוטו מוצא אותו, ויסל ועבירה לגולן גוט, שעושה את הספתח שלו אחרי פגרת הקורונה. ניסיונה מגיבה עם ריצת 7-0 משלה. גוט מוריד את זה לנקודה בלבד, 49-48, לזכותה של אלת. בן צבי, עכשיו מנקו, סקוט מתפנה, 3-2, סימן של סקוט של אוליבר, לא חוקית. ויגינטון עוצר מחזים מרחק, צל ועבירה פעם נוספת. אם העבירה היא של קארטר, זאת עבירה שלישית שלו. סימני חיים קצת בנס ציונה, גם רייס, גם גוט, גם ויגינטון בדקות הללו. קארטר יורד לספסל עם 3 העבירות שלו, ויגינטון עשה עכשיו סל ועבירה ויכול להשוות. ג'ורדן קארוליין הוא זה שחוזר בין. ויגינטון מחתים מהקו. סקוט, כדור חוזר שלישי שם. בן צבי. 0 נקודות לבן צבי, אבל 7 אסיסטים, אולי עוד אחד לבנקו עכשיו. הולך החוצה. נסיונה רוצה לעלות יתרון פעם נוספת. טוקוטו לוקח את זה לבד. מסיים בשמאל. ג'י-פי טוקוטו. טוב, ככה מקנתי. בן צבי ממהר בצד השני, ומחזיר עם השתיים. גוד נחר עם 3 העבירות שלו. נסיונה רצה דרך רייס. רייס מסתובב על בן צבי. אט אט התחיל להגיע למספרים שלו רייבון דה רייס. הוא עם 12, גם האחוזים משתפרים. היה 2-7, דייק ב3 הזריקות האחרונות שלו. עכשיו עבירה שם במאבקים ממנקו. עדיין ללא נקודות, ברבע השלישי, יש לו 9, אחד עם 6 כדורים חוזרים. בן צבי למנקו! איזה תרדמת של ויגינטון. אז מנקו ילך לקו, אתם מוזמנים בינתיים להמשיך ולבחור את השחקן המצטיין, שבו תמיד השחקן הוא שמו, לפייסבוק של ערוץ הספורט המסנג'ר. יכול לזכות בשובר למגוון השוטות, מתנה. מקו קובע שוויון 54. מעביר את היתרון? לא. שוויון 54, אנחנו חוזרים לנערי. מנקו. מוריד את זה לסקוט. לפחות בכל הנוגע לסקוט פגע בול אלה. טוקוטו קצר נעזור לאחור. מנקו מול גוט ונקרוליין שם עבירה תוקף. מעניין, לא רגע, הנה סטרון משנה את השריקה. את מגן של ויגינטון. היה נראה, לפחות מכאן, יש דחיפה קטנה של קארוליין. בן צבי. מפיל את גוט מהרגליים, בן צבי. נותן את זה לפינה לדוידי.
עוד מסירה לכיוונו של סקוט, שמתגלבל עם זה, וזה הופך לצעדים. דבון סקוט, אמר עליו איזה מילה, בן 26, 2.6 סנטימטרים, שיחק בדרום אמריקה, בברזיל, בארגנטינה, היה בליגה הניו זילנדית, גם בליגה צ'יליאנית, הגיע ממכללת דייטון, עכשיו הוא כאן באילת, פעם ראשונה באירופה. ויגינטון. אוליבר מתפלל לכדור, ויגינטון לוקח את זה לבד. ומחזיר את היתרון לנס ציונה. צד השני קרוליין, לא טוב. אוליבר על הריבאונד, שוב עם ויגינטון, נס ציונה רץ הדרך, רייס לשלושה נוספת, זה קצר, ריבאונד התקפת טוקוטו, אולי גוט, אולי עכשיו גוט, אולי עכשיו גוט, לא. אוליבר מאבד את זה לדודי ועושה גם עבירה של סקול. אף אחד לא מוסר לאוליבר, אפשר להבין מאיפה נובע התסכול שלו. כמו ששימון אמסלם אומר לי בכל שידור לאומית, אתה חייב to be, keep your big man happy. וכרגע הוא לא happy. בן צבי יורד לספסל. 8 אסיסטים ושתי נקודות. גם סקוט מקבל מנוחה. רואינה על המגרש. דודי, שתי זריקות מקו העונשין. הראשון שלו. בן 23, עידו דודי. גדל ברעננה. וכן נדד קצת לעמק חפר, ואז שיחק בפועל כפר סבא, עד שפרץ לתודעה, לפחות בליגה הלאומית במכבי יהוד השרון. קוטו שומר את הרגליים בתוך המגרש, יש שם פציעה מתחת לסל. דרך נראה אם זה גוט. כן, הוא מצטרף מאוחר להתקפה, אבל הוא בסדר בינתיים. רייס על רואינה. יש עבירה. רייס על הקו, שמונה עשר נגועות בממוצע במשחקים שלו בהפועל אילת. במשחק הזה יש לו בינתיים 12 נקודות. יכול להיות שעכשיו נותנים לו זריקה נוספת כי ג'ורדן קרוליין נכנס מוקדם. כן, מקבל זריקה נוספת. מזכירים את החוקים לכולם, השופטים. בול דונט לי, אומרים לנו. ריבונטר רייס מפתיש שוב מהקו. שוב הוא מפתיש. אפס משלוש, שירשמו כאפס משתיים. עם דויל חוזר, עברות שלוש העברות שלו. מקו. מקרולה. מול רייס. כאן, נותן את זה לרואינה. דויל על אוליבר. דויל עם הסטפק הזה, אוליבר חוסם אותו מצוין. כדור בסוף מגיע לקרולה. הסל הזה לא נחשב. אחרי הזמן. נקודות ראשונות בליגת העל, דווקא מחוץ לקשת. האמת של אוליבר הייתה עונה טובה בליגה האוסטרלית על 35, אולי קצת יותר מחוץ לקשת, 5%. אתם חוזרים אלינו ב-5 פלוס בזמן שקרוליין על הריבאונד, נוציא את העבירה.
וילך לקו העונשין. 60 נס ציונה, 57 אילת, צמוד צמוד כאן באורך כל הערב. נכון, אילת קצת ברחה ליתרון 7 או 9, אבל בסופו של דבר נס ציונה בתמונה. קרוליין, זריקה ראשונה קצרה. 10 נקודות עד כה לג'ורדן קרוליין. ביקור ראשון שלו על קו העונשין. גם הכדור השני קצר. אוליבר עם עוד ריבאונד. חמישי שלו. אולי השלשה האחרונה קצת תכניס אותו לעניינים. אולי גם ישחקו עליו בפיק אנד רול. בואו נראה. וויגינטון לוקח את זה לבד. מסיים מצוין. רבע הרבה יותר החלטי של וויגינטון. והוא עומד על 8 נקודות. ציונה ביתרון הגדול ביותר שלה, יתרון 5. קרוליין, אולטוקוטו, יאנג בפינה, הדור הזה מתגלגל לו החוצה. טוקוטו, קח את העבירה הזאת ברואינה. טוקוטו, עוד ריבון אחד, יגיע לדאבל דאבל. קודם כל יש לנו פסק זמן. 2 דקות 56 שניות לסיום הרבע השלישי. כמה הודעות וחוזרים. שוב אנחנו באילת, 2 דקות ו-50 שניות, 56 שניות, סליחה, לסיום הרבע השלישי כאן. נס ציונה ביתרון 5, 62, 57. בטלה סטטיסטיקה עד עכשיו, שימו לב בעיקר לטור האסיסטים, 15 אסיסטים לאילת, 8 מהם הגיעו מהידיים של בנצבי. למעשה אילת מובילה כמעט בכל המדדים, חוץ מבאחוזי הקליעה, למרות שהיה להם באמת הרבה ריבאונדים בהתקפה והרבה נקודות בהזדמנות שנייה. היו יכולות להיות הרבה הרבה יותר נקודות. התוצאה פה די משקרת, צריך לומר. לאט לאט ניסיון נכנסה למשחק וגם ניצלה את ההזדמנויות שניתנו לה בדקות הללו. עכשיו ג'יי פי טוקוטו יעמוד על הקו. עשר משבע עשרה עד כה לנס ציונה מקו העונשין. טוקוטו, ראשון, יש לו 15. חמש משש מהקו עד כה לטוקוטו. שהשתלט על הריבה. גוט לוויגינטון. וויגינטון עם התנועה. אנד וואן. זה הוויגינטון שנס ציונה כפתה לראות. אמנם הוא קטן, אבל החדירות שלו פשוט נהדרות אל הטבע. סך הכל 1.85 מטר, 10 נקודות. רובן הגיעו ברבע השלישי. ציונה עד עד פותחת פה פער 66-57. קצת 9-0 בשתי הדקות האחרונות לנס ציונה שגם קובעת פה את הפער. קרוליין דואל מנסה להשתחרר. דואל עם החדירה, מוציא את זה לבנצבי לשלושה פנויה. קצת חשוב של סיב בנצבי. וויגינטון עושה לו תיאת לאוליבר, איבוד כדור עכשיו. עושה כאן פעולות טובות שלו, וויגינטון מאבד. דויאל
הולך לקרוליין. על גוט. קרוליין לא אומר לו אוליבר. מכיר אותו טוב מהמסללה. קרוליין מחייך. אוליבר נותן לו צ'פחה עם הכתף. וקמרון אוליבר עם שלוש חסימות, והוא מועמד מוביל להיות מלך החסימות בסיומה של עונת הקורונה. הסטטיסטיקה נמשכת בעצם מהעונה שהייתה, אבל רוב השחקנים פה לא שיחקו. אנחנו נעשה לנו כל מיני סטטיסטיקות משלנו. שתי דקות האחרונות ברבע הזה, בן צבי, עוד שלושה. הולך החוצה, ריבאונד של טוקוטו, דאבל דאבל. ויגינטון, מוציא לקררה. גוט מומתים בפינה לשלשה פנויה, זה לא המשחק עד כה של גולן גוט. אוליבר לא משתלט על זה, בן צבי מוציא קדימה את החוצה בתחלת. נותן את זה לרווינה. יש עבירה של קרוליין. אחת הבעיות של מרון רווינה, וראינו את זה לאורך השנים, הסיומת, אם זה לא דנק, זה בעיה. מנקו חוזר, מלימונד וטל דן, לראשונה ברבע השלישי, עולים. גוט ינוח, גם אוליבר. גוט מחזיק שם, אתם רואים את רגל ימין, כואבת לו עוד ממהלכים קודמים. ליאור קררה, יעמוד על הקו, שש נקודות עד כה לקררה עם שלושה כדורים חוזרים. איזושהי בעיה עם הכדור. הכל בסדר. קררה הולכת פנימה. טוקוטו ומנקו משחקים משחקים ביניהם, גם הם מכירים מהשנה שעברה. 2-2 לקררה, יש לו 8 נקודות, בדיוק כמו היתרון של נס ציון. בן צבי מנקו עולה על החסימה, קררה איתו. שיש לי עוד ראשון הזריקות. שוב זה מגיע לבן צבי לשלשה, ושוב הוא קולע. שלשה שנייה של זיו בן צבי ברבע הזה. נותנים לו לזרוק, והוא מעניש, לפחות בינתיים. לימונד, לטוקוטו. מחזיר ללימונד. עוד מסירה פנימה לטל דן. הדור הזה, זה גבוה מדי בשביל קררה. יתרון 5 לנס ציונה, אנחנו 50 שניות לסוף הרבע השלישי. רווינה מגיע לחסימה, בן צבי הולך עם המסירה הזו, נחטפת טוקוטו במעבר, בן צבי עוצר אותו, קררה על הפרקט, רווינה איתו, ויגינטון שולח את זה ללימונד, מקבל את זה חזרה, ויגינטון עובר את בן צבי, בסוף זה מגיע לקררה לשלושה, ארבור. תקופה מבולבלת. צד של נס ציונה. שש שניות בין השעונים. מגיע בעל הבית בן צבי לנהל את המשחק. יאן מול ויגינטון. עכשיו קרוליין בסוף השעון. טל דן נותן את זה לקררה. קררה בשנייה האחרונה. אין לו נקודות. ובמולבל הזה, לפחות בדקה האחרונה שלו, מסתיימת עם 68. 10 דקות האחרונות של כדורסל יוצאות לדרך באילת. סקוט. קרוליין. בן צבי. עוברת ויגינטון. בן צבי לחבק. יש עליו עבירה. נתקע קצת מאוחרת, אבל מגיעה. עבירה שלישית של לינדל ויגינטון.
בצרי מקרבת אלעד מרחק 3 נקודות לימונד וויגינטון לימונד מפת פנוי מרחק שלו לא נכנסת הוא לוקח את זה מהעיניים של קרב קרוליין קרוליין חזק נעיף את וויגינטון אילו היה יתוש רק נקודה, אלעד עם ריצת 7-0 משחק של ריצות, משחק של חילופי יתרון, נדנדה כמו שאנחנו אוהבים, טל דן עכשיו זריקה קצרה, רוצה עבירה דן ולא מקבל קרוליין דויה לשלשה זה בחוץ דוק אותו נדן קלים החדש, דרך וויגינטון קררה קוקוטו שהוא וויגינטון עבירה של קרול עבירה שלישית שלו חילופים בנס ציונה רייס ואוליבר חוזרים וויגינטון וטוקוטו יורדים זה אומר שרייבון טרייס ולימונד עכשיו ינהלו את המשחק טלדן עובר לעמדה מספר 4 ככה את הפלוטר הזה שבורח החוצה נתתי מזדמנות לעלות ליתרון פעם נוספת דרך בנצבי סקוט סקוט מעל טלדן חזק מדי, קררה כדור חוזר רביעי עכשיו אוליבר כמעט עליו פרציצי מגרש הרבה כמעט בן צבי מבנקו, היה שם אחמונה של טלדן ונראה לפחות בדקות האחרונות שהקבוצות התעייפו לא אותה רמת ביצוע שראינו במחצית הראשונה הרבה יותר מבולבלות וזה טבעי אחרי 3 חודשים אולי יותר אפילו בלי כדורסל קרוליין הוא פשוט טאק ג'ורדן קרוליין אפילו בחור חזק כמו טל דן לא מצליח לעמוד לו בדרך שוויון 68 קרוליין עם הנקודה ה-13 שלו במשחק שכת 9-0 טלדן עושה את זה שם לספסל בייבודי כדור לא מחויבי המציאות לנס ציונה במשחק הזה בעיה בריבאונד ההגנה משחק לא טוב של נס ציונה ועדיין היא בתמונה מנקו בן צבי מחזיר את זה למנקו נימה לסקוט מסתובב, מוריד לקרוליין, ומסתובב על אוליבר, עשר, אין סל. פעם שנייה כבר, שקרוליין קולע ממש על הפאזר. אבל הסל שלו נמחק, בגלל ששנה סל הקדים אותו. לימונד. אוליבר, שלושה עליו, הוא נותן את זה לקררה, שעושה את השתיים. סירה יפה של אוליבר. קררה מגיע לדו ספרתי עם 10. מנקו, מחזיר לבן צבי. דויל עולה. דויל מול דן. 6 שניות נותרו על שון הזריקות. דויל הולך ימינה, הוא מחטיא את זה, נגיעה שם של אוליבר, הכדור נופל לידיים של בן צבי. עוזרים לדויל. שוב עם הקרוס אובר דויל, הפעם מגיע יותר קרוב, וגם מוציא את העבירה מדן. אתם מוזמנים להמשיך ולבחור את השחקן המצטיין, שלחו את המילה שחקן בבחירתכם לפייסבוק של ערוץ הספורט ומסנג'ר.
יוכלו לזכות בשובר למגוון השתות. ליאו קריירה עם 10 נקודות, סי קריירה חדש, קודם שלו היה 7. דלדן, לימונת חותך, איפה ההגנה של אלת? נרדמה. פנצבי. שלשה שלישית פנצבי. שלשה שלישית עם פנצבי. איזה משחק נהדר יש לו, 13 נקודות, 8 אסיסטים, רחוק 2 נקודות מסי הקריירה. טל דן, חותך בין שניים, טל דן, שוב העזרה, לא מגיעה, והיתרון מחליף ידיים בפעם, מי יודע כמה. מנקו. מנקו, בשקט בשקט יש 11 כדורים חוזרים. אין לו סל שדה במחתית השנייה, וזה נשאר גם ככה עכשיו. טל דן, מריץ מתפרצת, נותן את זה לאוליבר. שלב עבירה. מילטון דואל עם עבירה רביעית. אנחנו רוצים לעשות קפיצה קטנה לנעריה ולגיל ברק. ג'ורדן קארוליין יורד, בן קארטר, על המגרש חזרה, בצד של אלה. אוליבר על הקו, כדור ראשון, קאצר. גם אחוזי הקליעה מהקו לא משהו, בצד של נס ציונה, 61%. זה מזכיר גם את נס ציונה שלפני פגרת הקורונה. אחת משתיים. לאוליבר, 75 נס ציונה, 73 אלעד, עכשיו יש עבירה של לימונד, רביעית קבוצתית, מודה באשמה, לחיצת יד לאסתרון, וממשיכים, עבירה שלישית של לימונד. אסתרון, כל הכבוד. דודי עכשיו מוקפץ מן הספסל. מחליף את דויל. דידי, לסקוט. נותן את זה לבנצי. קארטר. פנימה לסקוט. יופי של נעילה ויופי של סיומת. דבון סקוט. סל ועבירה. בן קארטר מוסר טוב מאוד, ראינו עכשיו איך שם את סקוט בדיוק במקום שהוא רצה. פעם ראשונה על קו העונשין. סקוט, הוא מדייק ומחזיר את היתרון לאלת. סקוט עם 17. 5-20 לסיום. טל דן, עשו ללחוץ שם את לימונד, זה לא ממש עבד. קררה, פנימה לדן, מחזיר את זה לקררה. עם החדירה פנימה, קררה, קרש והחוצה, הריבון שלו הוא מחטיא, עוד ניסיון, בסוף קררה פעם שלישית. יש עליו עבירה. קבל הרבה דקות והרבה קרדיט ליאו קררה. וגם מחזיר. קארטר עם עבירה רביעית. קררה מגיע ל-11 נקודות. שתיים לקררה,
77, 76, 5 דקות אחרונות באילת. יש ריח של הערכה באוויר. כיוון ואין טיסה להגיע אליה, זה בסדר. סיונה, נחזור באוטובוס. מנקו בשמאל, אין עבירה, נגיעה האחרונה אבל של אוליבר. מנקו לא מבין איך הוא לא קיבל עבירה על זה. הוא על גבול הטכנית, לכן הוא צריך להיזהר. עכשיו עבירה של רייס. אתם שוב איתנו באלת, צמוד ומעניין, 77-76. עידו דודי יעמוד שוב על קו העונשין. 5.3, אחת מהן, סליחה, הגיעה מהקו. ירדה שלו בחוץ. שתי הקבוצות עם 65% בלבד מקו העונשין. עוד זריקה לדודי. גם מבחוץ. בן צבי, מי אם לא הוא על הכדור החוזר. נמצא בכל מקום במגרש, זיו בן צבי. מנקו מוציא את זה לבן צבי, הולך פנימה לסקוט. מנקו פנוי לשלשה, חוצה. עוד ריבאונד אצל אלן. קרטר נותן לסקוט, איזו חסימה של אוליבר, חסימה רביעית. אוליבר רוצה את זה עכשיו באוויר, הוא מקבל את זה קוסט טו קוסט. קמרון אוליבר, קיבלנו טעימה ממה שהשחקן הזה יכול לעשות. יש לו 6 נקודות ולהגנתו לא קיבל כדור אחד מתחת לסל. עכשיו טכניות דו צדדיות, אוליבר וסקוט. אוליבר זו עבירה רביעית עם דקאשר. סקוט הולך לספסל. ג'ורדן קארן אומר לו כל הכבוד, הצבנת אותו. אוליבר ממשיך לטרשטק. תרם מקבל בדיוק את הסיכום מהשופטים. רותם קוזה אומר לאוליבר, עוד מילה אחת ואתה הולך הביתה. ממשיכים בלי זריקות עונשין, כן עם עבירות טכניות. הוא מבט מתחת לסל. אוליבר וסקוט שם אחד ליד השני. נראה אם העסק הזה יירגע או יתלהט שוב. לסקוט זו עבירה ראשונה, לאוליבר זו עבירה רביעית. דווקא שאוליבר נכנס למשחק. זה לא נגמר. זה נגמר. שלא, סקוט הושיט יד לשלום. אוליבר דחה את המחווה לפחות כרגע וימתין לאחרי המשחק. עסק מתחמם. מנקו, 4 דקות אחרונות של כדורסל. עוד ניסיון של מנקו, שוויון 79. זיו בן צבי כבר עם האסיסט העשירי שלו, דאבל דאבל, סי קריירה באסיסטים, 2 נקודות מסי קריירה גם בנקודות. לימונה הוציא את זה לאוליבר. עכשיו עבירה של סקוט לשלשה. פסי תופס את הראש. פסי אוליבר יקבל 3 זריקות מקו העונשין. מילטון דואל חוזר על 4 העבירות שלו.
הסל קודם לכן של מנקו, היה סל השדה הראשון שלו במחצית השנייה. אוליבר, קצת קצר, אבל נסע לו טובה הכדור ונכנס. שבע נקודות, חמישה כדורים חוזרים, ארבע חסימות לאוליבר. שתיים משתיים. שלוש משלוש, אוליבר מעיף מבט לחבר'ה שקוראים לו ביציע. הוא צריך להתמקד במשחק עכשיו. סקוט לוקח את דן פנימה, מסתבך, איזו מסירה מאחורי הגב. קרטר לא היה מוכן לזה. בן צבי עובר את לימונד, מוציא את זה לקרטר, לשלשה מהפינה, לא טוב. קצת מעבר לטווח שלו, נס ציונה רצה, רייס, לימונד, במעבר. לא מצליח פעם אחת, טל דן על הכדור החוזר, יש עבירה של מנקו. מנקו עם עבירה שלישית. טל דן, אחת משתיים הערב מקו העונשין. טיים ג'ורדן קרוליין חוזר, חשבונו של קרטר. מנקו ובן צבי, אפשר לראות כבר את העייפות. הם עומדים, ידיים על הברכיים. הרוטציה באילת היא קצרה, אפילו מאוד. טיים טל דן מחטיא את הכדור הראשון מהקו. טל דן, שבע נקודות, שבעה כדורים חוזרים, שלושה אסיסטים. הנה הנקודה השמינית שלו. נס ציונה ביתרון של שני פוזיישנים. בן צבי, קרוליין עם מנקו. עכשיו בן צבי פעם נוספת. בן צבי מחפש שחקן פנוי, מקפיץ את זה לסקוט. מנקו מתפנה לעוד שלשה, גם היא הולכת פנימה, רחת ממנקו. מוריד את הפיגול לנקודה בלבד. אחלה משחק באילת, נס ציונה ביתרון נקודה. בוא נראה מה יכול לעשות ריבון טרייס, הוא פנוי, פנוי מדי, אבל הוא מחטיא. ריבון של מנקו, הריבון ה-12 שלו. עכשיו בן צבי, מנקו רוצה עוד אחת. אין לו במקרה הזה. הרגיש חם רפי מנקו, אולי הזריקה הייתה קצת מוקדמת מדי. אין עבירות לתת בשתי הקבוצות. טל דן מוציא לאוליבר. עכשיו רייס, עובר את מנקו, רייס לטבעת, צל ועבר. האם העבירה של מנקו או של סקוט? בכל מקרה, אבי בן שימול, שמשמש כעוזר מאמן שלישי כרגע, בהפועל אילת, יש פסק זמן. 85 נס ציונה, 82 אילת. רייס עוד מעט יעבוד על קו העונשין, בינתיים כמה הודעות. שתי דקות ותשע שניות נותרו כאן כדי להכריע מי תנצח במפגש הזה. זה מצב העבירות עד כה. אז אילת עם דואל וקרטר, בצד השני אוליבר עם ארבע ועוד ארבעה שחקנים עם שלוש עבירות. סך הכל המצב סביר. הדקות אולי קצת יותר מטרידות, אבל בוא נגיד שגם בנצקי וגם מנקו 31 דקות על המגרש. זאת רשימת הקלעים, מאוד מאוזנת בשתי הקבוצות. סקוט מוביל בצד אחד, טוקוטו עם 15, אבל טוקוטו לא משחק בדקות האחרונות. טל דן בעמדה מספר 4 לצידו של קמרון אוליבר.
עכשיו זה ירי מונטר אייס, ננסה להשלים מהלך של 3 ולעלות את המאזן של עולה 15. רייס, 0 מ-3 מהקו עד כה. 31 זריקות עונשין יש לנס ציונה עד כה, קלה 21. עוד החטאה של רייס מהקו, 0 מ-4. נס ציונה ביתרון 3, שתי דקות אחרונות של כדורסל באילת מתחילות עכשיו. דויל, הרבה זמן לא ראינו ממנו משהו בהתקפה, עכשיו הוא עושה את זה עם הקרש ומחתיק. כדור נוחת לידיים של בן צבי ממנו למנקו, את הטווח הזה דויל אוהב הרבה יותר. שוויון, 85, דויל עם שלשה שנייה מ-8 ניסיונות. טוקוטו חוזר עכשיו עם קררה, לימונד, אוליבר וריי וונטרה. לימונד לשלשה בצד השני, היא הולכת החוצה. בן צבי עם הריבה. בן צבי גם 6 כדורים חוזרים, איזה משחק יש לו. דואל עכשיו, טוקוטו צולל לכדור אבל לא מצליח להגיע אליו. דקה ו-21 שניות נותרו לסיום המותחן הזה, או שמה. אנחנו נלך להערכה ראשונה בעידן הקורונה. סקוט. נתקה בלי כדרור, נותן את זה לדויל. 6 שניות על שם הזריקות, קררה עליו. עכשיו זהו מנקו, עם החדירה, מנקו מניח את זה! איזה סל נהדר של רפי מנקו, מגיע ל-18 נקודות, מחזיר את היתרון לאלת וגורם לפסק זמן נוסף, הפעם בצד של נדב זילברשטיין. כמה הודעות? ואנחנו שווים. היתרון כאן באלת החליף ידיים כל כך הרבה פעמים, כרגע הוא נמצא אצל אלת 87-85 אחרי 2 נקודות של רפי מנקו ממצטייני הערב. 18 נקודות ו-12 כדורים חוזרים, 8 נקודות הגיעו בדקות המכריעות, 2 שלשות וגם הסל האחרון. עכשיו זה בידיים של נס ציונה, אולי כדאי להחזיר את ויגינטון, אכן כן, זה מה שקורה. מבמקום לימונד, לצידו של לימונד, ועם רייס ביחד. פעם ראשונה שאנחנו רואים את החמישייה הזו, אוליבר וגם טוקוטו, אני מניח, ישלים את המערך של נדב זילברשטיין. צד השני, בן צבי, מנקו, דויל, קרוליין וסקוט. ויגינטון מנהל את ההתקפה הזאת. דקה אחרונה באולם בגין. ויגינטון עם החדירה. ויגינטון! הוא לא ידע מה לעשות, למסור, לזרוק, אז הוא זורק, קולע וגם הוציא עבירה. עומר, אתה בדיחה, בדיחה. שוויון 87. ויגינטון עם 13, 2-3 מקו העונשין. ראינו מקודם את רייבונטר, רייס מחתיא, בניסיון להשלים מהלך של 3. ויגינטון גם מחתיא. קו העונשין חוזר לרדוף את נס ציונה. שוויון 87. עכשיו דואל.
חסימה של סקוט, דואל שם את לימונד על הגב, דואל מחצי מרחק, זה הולך החוצה, סקוט עם הריבה מעל אוליבר! גם סל, גם עבירה חמישית של אוליבר, וסקוט קיבל את כל המזל בעולם עד שהכדור הזה נכנס. 19 נקודות לסקוט, בחורה טובה מאוד בליגת העל שלנו. אוליבר מסיים את המשחק עם 9 נקודות, 5 ריבאונדים ו4 חסימות, שכל הנקודות שלו הגיעו רק ממהלכים שלו, או משלשות או מריבאונדים. יצטרכו למצוא דרך לנצל אותו טוב יותר. סקוט על קו העונשין, גם הוא מחתיק. שתי הקבוצות באזור ה-60%. נס ציונה בפיגור 2, רייס מסתובב, רייס עם הקרש קובע שוויון פעם נוספת, 89-89. 4 שניות, אולי קצת יותר, בין השעונים. מילטון דואל לוקח את הכדור אליו. דנקו מגיע לחסימה. רוצים את החילוף הזה, דואל על ויגינטון. 10 שניות על שעון הזריקות. דואל מוריד שעון. דואל מקבל חסימה מסקוט. דואל עכשיו מול טל דן. סוף שעון לדואל, זריקה קשה, לא נכנסת. טוקוטו על הריבאונד. טוקוטו, טוקוטו בשנייה האחרונה לניצחון. לא ולא, אנחנו הולכים להערכה. שוויון 89 אחרי 40 דקות בבגין. אי אפשר להכריע בין הקבוצות. הערכה יוצאת לדרך, באלת, לימונד עם הכדור, טל דן, רייס, ויגינטון וטוקוטו. נזכיר, אוליבר בחוץ עם 5 עבירות, בצד של נס ציונה. עכשיו ויגינטון, זה לימונד, יש שם מגיע את רגל של מנקו. שוב אצלנו 17 שניות לפתיחת הערכה, שוויון 89, ויגינטון נתקע שם, נותן את הכדור הישר לידיים של דואל, דואל טס לצד השני ויסיים את זה עם דנקה. מילטון דואל מגיע ל-13 נקודות. רייס, מחזיר לויגינטון. לוקח את מנקו, כמעט עוד איבוד כדור של ויגינטון. צריך לזכור, מדובר בשחקן צעיר, 22 בלבד, משחק ראשון שלו מחוץ לארצות הברית, מחוץ לקנדה, עדיין מתאקלם לכדורסל הזה. לימונד, מכיר את הכדורסל האירופי טוב טוב, בוא נראה את ויגינטון לשלשה בצד השני, חזק מדי, תוקע אותו מעל כולם, נותן עוד התקפה לנס ציונה. רייס על מנקו, רייס לוקח אותו לסל, מאבד את זה, אין עבירה. מנקו טס קדימה, כדור אדיר לקרוליין אדוארד. מסירה נפלאה של רפי מנקו. ג'ורדן קרוליין עם 16 נקודות, מנקו עם האסיסט השלישי שלו. אילת יכולה להיות ליתרון 5. דן וטוקוטו, ידעו שקרוליין נקלע, כן, היו רק שני קופצים. דן פותחת פער קטן של 5, 94-89. טוקוטו, עכשיו טל דן, ללימונד. עם הסבסוב הזה על פן צבי, לימונד, קצת החליק, בית שיווי משקל וגם החליק. עכשיו סקוט. סקוט על דן, מסתובב, סקוט, משתמש ברגל הציר, כל כך יפה. הדור הזה הולך החוצה. אתם מוזמנים להמשיך ולבחור את השחקן המצטיין. תראו את המילה שחקן בבחירתכם לפייסבוק של ערוץ הספורט במסנג'ר. תוכלו לסקוט בשבת, נגמר לשתות, נכון?
בצבי עם הריבאונד השביעי שלו, מוריד את זה לסקוט! שימו לב לשורה הסטטיסטית של סיל בצבי. 13 נקודות, 12 אסיסטים, 7 כדורים חוזרים. וזה הרכז המחליף של הפועל אילת, כן? 97-89, פסק זמן של נס ציונה. אנחנו חוזרים לנהריה. אילת פותחת את הערכה עם 8-0, נס ציונה קלה 4 נקודות ב-8 הדקות האחרונות. זה הוביל אותה להערכה, וזה הוביל אותה גם עכשיו לפיגור בהערכה. גוט חוזר אחרי הרבה מאוד דקות על הספסל, אילת באזורית, ויגינטון, קצר, ריבאונד טלדן מוריד את זה לגוט, בנצבי נזהר, גוט מחדיר, עוד ריבאונד הפעם בעניין של קרוליין. בן צבי, עם החדירה לסל, בן צבי מאבד. תוך אותו, איכשהו התקדם עם הכדור בלי לכדרר אותו, מקבל את זה חזרה, ומחטיא את הלאה. נראה שנס ציונה איבדה קצת את העניין פה, בצורה מוזרה ולא מובנת. אילת בפלוס 8, דויל, קרולן, עכשיו בן צבי. 7 שניות על שון הזריקות. בנצבי נותן את זה פנימה, יש עבירה. עבירה של ריבונטה רייס. עבירה רביעית שלו. בהתקפה הקודמת שפספסתם, שני לאפים שהלכו החוצה בצד של נס ציונה. אחד של גוט, אחד של טוקוטו. סקוט על הקו. 22 נקודות עד כה. 23 עכשיו. אם הייתם שואלים במאצ'אפ מי נצח בין סקוט לאוליבר בתחילת המשחק, אני חושב ש-99% מהמנחשים היו אומרים שאוליבר ייקח את זה, אבל זה נוקאוט לסקוט. מוסיף עוד נקודה עכשיו, 10-0 בהערכה לאלת. מה תהיה התגובה של נס ציונה, עבירת תוקף של דנדן? מי סוחט אותה? בן צבי. וטלדן הולך החוצה, זאת עבירה חמישית שלו. שני הגבוהים בעצם של נס ציונה בחוץ, גם אוליבר וגם טלדן. מי שיכנס עכשיו זה קררה, והולכים עם טוקוטו בעמדה מספר 5. אולי דווקא הרכב הזה הוא יותר מסוכן עם קררה מחוץ הקשת. כרגע נראה שנס ציונה מאוד רחוקה מאופציה לניצחון כאן. בן צבי מול גוט, עובר אותו, בנצבי מוריד את זה לסקוט, משחק לפנתיאון של זיו בנצבי, לפנתיאון. רייס, קררה, נס ציונה עוד ללא נקודות בהערכה, שוב רייס, ויגינטון. נס ציונה מגיע לסוף השעון, ויגינטון חייב לקחת את זה לבד, זה קצר, בנקו עם הריבאונד ה-13 שלו. המשחק הזה גמור. דקה 35 לסיום, אילת בפלוס 12. דויל, מחליק,
חולב את השעון, דויל ייקח את זה לבד, עם הקרס זה בחוץ, דוקוטו, כדור חוזר, עבירה שטותית של סקוט, עבירה בלתי ספורטיבית, רביעית שלו. שתי זריקות לדוקוטו בכדור מהצד. רוצה להזכיר לכם שיכולים לפחות לשחקן המצטיין, לשחקן ואת שמו, פייסבוק של ערוץ הספורט ומסנג'ר, הוא יזכות בשובר למגוון השוטות. אתם חוזרים אלינו לאלת, דקה ו-20 שניות לסיום המשחק, טוקוטו יעמוד על הקו לזרוק פעמיים, הכדור יישאר של נס ציונה. ראשון של טוקוטו בחוץ, 3 דקות ו-40 שניות בתוך הערכה, נס ציונה עדיין ללא נקודה. גם עכשיו היא לא קולה. נס ציונה ב-11 ביקורים באלת יצא עם הפסד, וגם הערב זה מסתמן ככה. ויגינטון נותן לטוקוטו, טוקוטו מחטיא, ריבאונד בסוף של דודי ולא של בנצרי. די, בפעם האחרונה ראיתם הערכה על האפס, צריך לחשוב עוד לפני מגפת הקורונה. בנצרי עכשיו מול ויגינטון, רוצה לעבור אותו, מנקו עם החדירה פנימה, מנקו בחוץ, ריבאונד של עצמו, מנקו פעם אחת, בסוף זה נופל העניין של קררה. רייס ל3, לא נכנס. אז הוא חוזר אצל קרוליין. שתיים עשרה שניות בין השעונים, בנצבי מול גוט, גוט הצפני. בנצבי ייקח את זה לסל, נותן לקרוליין, שלא קולע את עליה פזר, ולוקח מבנצבי עוד אסיס. עוד איבוד כדור אבל, נס ציונה מתפרקת כאן בערכה, ואלת מנצלת את זה. התוצאה של 5 הדקות הנוספות, אלת עם 14, נס ציונה עם 0, האם ינסו לקלוע רק כדי שלא יהיה את הסטטיסטיקה הזו? גוד קצר, קררה לא זורק, המשחק הזה מסתיים, אלת חוזרת מפגרת הקורונה עם ניצחון בערכה על נס ציונה, 103-89.